שאלה 7, מסופר לנו על דנה בדחן, שהוא מטריד בטלפון בין 30 ל-40 אנשים ביום. מתוכם הוא תמיד מצליח להפיל, תמיד 5-10 אנשים נופלים בפח והולכים לבדוק אם יש אצלם כסף בפח הזבל. מה ההסתברות, בואו נדגיש את זה, כאשר דן מתקשר לאדם שאותו אדם ייפול לפח. אז קודם כל איזו שאלה? זאת שאלת הסתברות, ולכאורה מדובר בשאלת הסתברות פשוטה, אלא שיש לנו טווח. כלומר, ההסתברות היא לא חד משמעית, זה לא שאני יודע בוודאות שההסתברות של אותו בן אדם היא תהיה X או Y, כי זה תלוי מה המצוי ומה הרצוי פה. כלומר, פה נגיד המצוי הוא 30 עד 40 אנשים ביום, בין 30 ל-40 אנשים ביום, אז המכנה הוא או 30 או 40, זה משנה לגמרי את ההסתברות, כי זה תלוי בכמה משתתפים יש במשחק הזה. וכמה אנשים נופלים בפח, גם זה תלוי, כי אומרים לנו בין 5-10 אנשים. אז בואו נמצא את שתי הקיצוניות, ונגיד שזה הטווח של ההסתברות ליפול בפח. אז מה המקסימום של ההסתברות? כמובן שהמקסימום של ההסתברות, אני ארצה שהמכנה יהיה נמוך והמונה יהיה גבוה. כך אני אמצא את המקסימום של ההסתברות. אז אם המכנה נמוך זה 30, מה המונה הכי גבוה? 10. ו-10 כ-30 זה שליש. ומה הקיצוניות של הכי נמוך? אז מכנה גבוה ומונה נמוך. מה המונה הכי נמוך? 5. כמה זה 5 חלקי 40? שמינית. אז בין שמינית לשליש, זה הטווח של ההסתברויות בקיצון שאפשר ליפול בו. ולכן התשובה היא תשובה מספר 1, ההסתברות ליפול היא בין שליש לשמינית